לכל אורכה של ההיסטוריה האנושית, קרוב לוודאי שלא קיים עוד ספר שהיה אפוף בכל כך הרבה מסתורים, השערות, מחלוקות ותהיות, כמו ספר הזוהר. הסיפור האמיתי של ביאתו לעולם, היעלמותו וגילויו מחדש בזמננו, הינו דרמטי יותר מכל סיפור מתח. ספר הזוהר הוא ספר של סודות ושל גילויים, שרק מקובלים מסוגלים לפענח. הוא נכתב במאה השנייה לספירה, במערה קטנה חבויה ביער הסובב את העיר צפת, למרגלות הר מירון. 10 מקובלים, ובראשם רבי שמעון בר יוחאי, במקום זה שאליו אור היום בקושי הגיע. הם ישבו לאור נרות, רבי שמעון דיבר, בנו אלעזר חזר אחריו, ורבי אבא הצפין את הדברים והעלה אותם על הכתב. כך, בחשכת הליל, אות אחר אות, מילה אחר מילה, נכתב הספר העמוק והמסתורי ביותר בחוכמת הקבלה, ספר הזוהר. רבי שמעון, שבעצמו כבר התעלה לרום הסולם הרוחני, איבד את היכולת להסביר בשפתם של בני אדם את מה שגילה. הוא היה חייב לאסוף סביבו תלמידים שבעזרתם יוכל להוריד את האור העליון לעולם. וכך, 10 מקובלים, כנגד 10 ספירות, יוצרים בחיבור ביניהם מבנה רוחני משותף, שדרכו מוריד רבי שמעון את האור לעולם. תארו לעצמכם את המאה השנייה, מלחמות מאיימות להחריב את העולם, כוח ואושר הם הערכים הנחשבים ביותר בקרב האנושות. הברברים תוקפים את רומא, מגפות מקפחות את חייהם של מיליונים, ובמשך כל אותו הזמן, בתוך מערה קטנה בצפון הארץ, 10 המקובלים האלה יושבים וכותבים ספר על נצחיות, שלמות ואהבה חובקת עולם. ואז הספר נעלם למשך מאות בשנים.